היום ה-28.1.2024, אנחנו מסיימים את הפרק שלנו במלחמת חרבות הברזל. מלחמה בה פגשנו את הרוע, השנאה והצד הפחות יפה של האנושות. במלחמה זו הבנו את חשיבותו של צה"ל ככוח המגן של העם היהודי בארץ ובעולם. התגייסנו יחד כולנו בשביעי לעשירי להציל את אחינו ואחיותינו מציפורנם של האויב. הלחימה בעזה הייתה עיקשת, עם אתגרים רבים, ואנחנו עמדנו להם. בכל מפגש עם אויב הכרענו, הרגנו עשרות מחבלים, השמדנו מאות תשתיות אויב. על אדמה זו איבדנו חברים, נלחמתם כמו אריות, חתרנו למגע ורצנו קדימה. לוחמים ומפקדים, הגיע העת לצאת ולסיים את פרקנו. המשימה עוד לא תמה והמלחמה רחוקה מסיום. כשניקרא נהיה שם, יחד, אגרוף אחד קטלני ומחויב. גאה ואוהב את כל אחד מכם, ועבורי זו זכות גדולה לפקד על הגדוד. תנו למשימותכם, סוף.